ברק, זה ניצחון גדול של בית"ר ירושלים. זה מעמיד אתכם, דיברת כל הזמן בתחילת העונה, לפני תחילת העונה, ובתחילת העונה על ציפיות. לא משנה. עדיין אתה אחרי משחק הזה עם הרגליים על הקרקע? כן, זה משחק אחד. ואנחנו צריכים להסתכל קדימה ולראות איך אנחנו מביאים את היכולת ואת האופי הזה כדי בסוף לדבר למקומות שאתה שואל. כרגע, כן, משחק מעולה שלנו, אבל אנחנו צריכים עוד זמן. זה לא בא בקלות. אנחנו נצטרך להראות אופי גם במשחקים אחרים, כי בחלק מהמשחקים גם קצת מעדנו, אז קבוצה שרוצה לדבר לכיוונים האלה, צריכה להראות את זה לאורך זמן, לא רק למשחק שניים, ואז נחזור קצת אחורה. אז אני עדיין עם הרגליים על הקרקע. מרק, דיברת הרבה על הכוח ההרתעה של טדי, היום ראינו, האטמוספירה זה משהו שבאמת, זה דוחף בטח גם אתכם השחקנים ואותך על הקווים, זה משהו שהרבה זמן לא ראינו בטדי. וואו. אני אגיד את האמת, הייתה לי צמרמורת. כאילו זה משהו שהוא, לשמחתי חוויתי אותו בתור שחקן בלא מעט משחקים. אבל העוצמות שיש פה זה משהו חריג, באמת חריג. וזה מראה כמה פוטנציאל יש במועדון הזה כמועדון. אבל אנחנו כרגע בונים צעד אחר צעד אחר צעד. לא רק על המגרש, גם מחוץ למגרש. ונעשית פה עבודה יומיומית. ואני מקווה שנוכל לשמח אותם כמו שהם דוחפים ומעודדים אותנו, שאנחנו נוכל להחזיר להם כמו היום על המגרש, כי זה ניצחון באמת אחרי 4 שנים. זה מאוד משמעותי. ברק, אתה אמר לך, הסדון ברק כמו משחק נגד קופנהגן שמוכר לך. הרגשת את זה? להיות אמיתי, אני אגיד לך שיהיה קשה מאוד לשחזר את היום הזה במשחק שאתה מדבר עליו. אבל גם היום שמעת עוצמות לאורך כל המשחק, גם שספגנו שער את ה-1-0, גם שהיינו בפיגור 2-1, ראית את האוהדים מיד מגיבים ודוחפים את הקבוצה, כי גם שספגנו שערים, שלטנו במשחק, היינו טובים. אז קהל לא פייר. הוא רואה את הדברים מעבר לזה, אם ספגת גול או אתה בפיגור, ולכן הדחיפה הזאת, וזה מאוד עוזר לנו, מאוד עוזר בטח לשחקנים וגם לי. אתה מרגיש שהיה לכם יתרון בזה שלא שיחקתם, או מצד שני איזה חיסרון? כי שבועיים קצת לא היה אחרי המשחק. אחרי המשחק תמיד יהיה קל לדבר על זה, אבל לפני המשחק ששאלו אותי במסיבת עיתונאים, לא ידעתי להגיד לך מה עדיף. מצד אחד, שבועיים וחצי בלי לשחק, זה גם בעיה. מצד שני, מכבי חיפה שיחקה בשבת, משחק מאוד קשה כאן בטדי, נגד מכבי תל אביב, אבל יש לה גם סגל עמוק, והם היו שם. ראיתם שגם בדקות האחרונות, בטח ב8-9 דקות האחרונות, ועוד התוספת זמן, עדיין הם הורידו אותנו מאוד נמוך, משהו בדרך כלל לא קורה לנו במשחק. זה קרה לנו פעם אחת נגד נתניה, כי היינו ב10 שחקנים, אבל זה לגיטימי. בסוף הניצחון זה הכי חשוב, זו, ועכשיו יום שלישי, שחקנו בשבת או שבועיים וחצי אחורה. שמחים על הניצחון מאוד. ברק, זה שני משחקים, זה שני משחקים, זה הקבוצות הגדולות, יותר שנה האחרונות, נשארה עם עצמאות, משיחקה טוב, נשמע בדקו, זה נשמע בפער, זה דבר אחד, מה יש עדיין לדבר? אני חושב ההכנה הייתה טובה, אני חושב שלמדנו את חיפה מאוד טוב, הצלחנו לסגור אותם במקומות שהם מאוד מאוד חזקים, ואין לנו שאם נצליח לנטרל את אלי מוחבד בטח בנעת כדור שלהם, אז יעזור לנו מאוד, הצלחנו להוציא אותו איכשהו מהמשחק. אבל גם מצד שני, בחלק מהמקרים זה הלחץ שלנו לא כל כך עבד, ואפילו ספגנו את השער השני, שהם עשו בילדאפ נהדר והגיעו משער לשער והפקיעו שער מדהים. אבל בסוף ידענו לחזור מזה פעמיים, ואפילו להוביל, והכי חשוב לדעת לשמור על זה לקראת סוף המשחק, וזה קרדיט מאוד גדול לשחקנים. עכשיו בוא ניתן
השחקנים לחגוג מגיע להם. אנחנו כבר ממחר בבוקר נתחיל להתכונן לקראת המשחק הקשה מאוד, הקשה מאוד נגד מכבי תל אביב, שהקבוצה היום אולי הכי טובה בליגה. ברק, במשחקים מהסוג הזה, לפני המשחק חושבים, שני מאמנים לוחצים גבוה, מי יעשה את ה... מי יחכה למי? ב-20 דקות הראשונות, קצת חיכית למכבי חיפה או שהשחקנים עוד לא נכנסו למשחק? לא, לא חיכינו להם לרגע, אני חושב שכל הזמן המטרה שלנו הייתה ללחוץ אותם. לא לחצנו מספיק טוב בהתחלה, לכן זה היה פחות עבד, אבל מרגע שהתחלנו לדחוף טיפה יותר, וזה התחיל מירדן שרץ מהבלם לשוער, שזאת הייתה התוכנית שלנו, שאנחנו לוחצים אותם, בטח שהם מחזירים את הכדור אחורה, כדי לגרום מהם לנסות לבעוט למעלה. כמו שאמרת, בדקות הראשונות זה פחות עבד, אבל אחרי זה התאזן, זה היה בא לטובתנו. ברק, הכניסה של אדיאן ומיירון ג'ורג', תכננת את זה ב-2-1, ואז ב-2-2, התלבטת? ממש לחמש שניות. אחרי התייצות שלי עם הצוות על הספסל, החלטתי שאני הולך על החילוף הזה בכל זאת, ואני שמח שזה עבד. מרק, הגעת לביתר, שינית את ביתר, גם הסגנון. עד כמה זה חשוב לך כמאמן שיספרו גם אותך בליגה של הגדולים כבר בשלב הזה? אני חושב שבסוף התוצאות ידברו בעד עצמן. אם אנחנו נהיה שם ונצליח לדחוף, אז יספרו אותנו לבד, אני לא צריך לבקש שזה יקרה. אנחנו צריכים לעשות את זה במעשים ואנחנו צריכים לעשות את זה למגרש. היום עשינו צעד משמעותי, ומכאן עדיין חובת הוכחה עלינו, כי עכשיו הציפיות יהיו הרבה יותר גבוהות, ואנחנו צריכים קודם כל לדעת לרדת לקרקע, כי עוד פעם, ניצחון הוא ניצחון מדהים ושפול השחקנים, אבל יש להם את ה... שעות הקרובות לחגוג, ומחר כבר בבוקר אנחנו מתאמנים ומכינים את עצמנו לקראת המשחק הסופר קשה נגד מכבי תל אביב ביום שני.